שבוע חדש מתחיל בגילאור. יום טוב. התושבים הוותיקים של מועצה אזורית מגידו מגיעים לכאן לפתוח את היום במפגש חברתי, ארוחת בוקר, ולבחור בין מגוון הפעילויות הרחב שמציע להם המרכז. מוזיקה. נרים את רגל ימין ל-90 מעלות ונלחץ את הכדור. מה דעתכם על שייט באיי גלפגוס? מקובל? רואים את הספינה הלבנה שם בצד? זאת הספינה שלנו. יש מקום לכולכם. בפרק החיים הזה, אני מוכרח לומר שזה מה שמוציא אותי מן המיטה, מריץ אותי למקלחת בבוקר ולבוא הנה. אני מאוד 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 נהנה. זה להגיע בבוקר, לפגוש אנשים, להיכנס להרצאה, לשעות בהפסקה בחברה נעימה של אנשים, להיות בעוד איזשהו חוג שבחרת, ולחזור הביתה אחרי הרגשה של עשיתי, של נהניתי, שלמדתי, שהתפתחתי, שקיבלתי, שיש לי לאן לחזור. המרפק עולה והולך לאחור. יופי. ונחייך חיוך קטן. אתה מגיע לפה, אתה יכול לבחור, יש פה תוכנית פעילות של הרצאות, סדנאות אומנות, חוגים, כל מיני סוגים של התנדבויות. אנשים באים לפה למגוון של דברים, גם לפעילויות פנאי, גם לקבוצות תמיכה, לסדנאות קטנות, ואם אין מה שהם רוצים, אנחנו שואלות מה הם רוצים, ואז יש את זה. אני מדבר עם אנשים שמגיעים לגילאור, והם נלהבים, מרוצים, נהנים ממה שקורה שם. זה לא רק בילוי, הם גם עושים, הם יוצרים, הם מבטאים את עצמם בצורה ייחודית שאולי לא עשו כל החיים. פתאום אנשים מגלים יכולות ותכונות שפשוט כל החיים חלמו עליהם, ורק בגילאור הם מגשימים אותם, וזה תענוג לראות. המספרים מעידים על סיפור ההצלחה של גילאור. עד לפני כמה שנים היו מגיעים לכאן בכל יום רק כמה עשרות ותיקים. כיום, בזכות מודל חדשני שמשלב אוכלוסייה מגיל 60 עד 100 ומאפשר בחירה מותאמת אישית, כבר מגיעים לכאן מאות. אני ממליץ לכל מי שאני רק יכול, ואני מצטער על מי שלא בא הנה, במפורש. אני אומר להם, אתם מפסידים, פשוט מפסידים מכל הבחינות. כמות המשתתפים הגדולה נובעת גם מהעלייה בתוחלת החיים וגם מהשירותים האיכותיים שניתנים בגילאור. אבל ההצלחה הגדולה מביאה איתה גם מצוקה. המרכז לא מותאם לכמות גדולה כזאת של אנשים, וצוות המקום צריך לאלתר ולמצוא פתרונות זמניים. חללים הם קטנים, הביקוש לחוגים הם מאוד מאוד גבוהים, ואתה יושב בתנאים ממש פיזיים לא נוחים. כיתות בדרך כלל מפוצצות, ומלא, ומלא. יש אנשים שבאים רק לשיעור הזה, ארכיאולוגיה למשל. או אפילו באנגלית פה, תראה מסביב לשולחנות, אנחנו מלאים. יש לנו פה היום הרבה חוגים שמלאים, יש לנו חדר הרצאות שהוא קטן, הוא נבנה ל-40 איש, הוא מכיל היום 80 איש. יש הרצאות שאנחנו עושות פעמיים רצוף, כי פשוט אין מספיק מקום לאנשים שרוצים להיות. יש פה אירועים, יש פה חגים, יש פה פעילויות, אין מקום פה. המקום פשוט נאלץ לדחות אנשים מחוסר אפשרות להכיל. חבל. בתוכנית של גילאור, כשאנחנו מסיימים את כל מה שקשור למרחקי הליכה, אז אני חושבת שצריך לייצר את זה בצורה שהיא מאוד מאוד מיושרת. כאן, במרכז האדריכלים דינור און, עובדים על הפתרון לבעיה. מרכז חדש וגדול הרבה יותר לגילאור. המבנה אמור להיות גדול ויפה ונעים ומזמין. הרעיון שאתה מגיע לפעילות אחת, אבל אתה נשאר כי נחמד לך, ואז אתה רוצה להישאר לעוד פעילויות. המבנה החדש יהיה הרבה יותר גדול, הרבה יותר מותאם, גם חדר אוכל יותר גדול, גם אולם הרצאות יותר גדול, עוד חדרי פעילות שיאפשרו לנו להציע יותר פעילויות במקביל. בניין הוא לאנשים פעילים, הוא משדר פעילות ואנרגיה ועדכניות, וזה מאוד מאוד חשוב. זה מאוד עוזר לאנשים להגיע וליהנות מהפעילות. בגילאור חולמים בגדול ומדמיינים את העתיד המבטיח של ותיקי מגידו. הם כבר הצליחו לשכנע את משרדי הממשלה והמוסד לביטוח לאומי להשקיע במודל החדשני. אבל כדי להגשים את החלום, נדרש עוד הרבה מאוד כסף. הבניין הולך לעלות בין 45 ל-50 מיליון שקלים. כרגע קרן סיעוד נתנה 1/10 מהסכום, ואנחנו בתהליכים של גם גיוס תרומות, וגם המועצה הולכת לשים פה הרבה מאוד מכספי המועצה. אנחנו בעצם מזמינים
אנשים שמאמינים בחזון הזה, שיצטרפו אלינו ויעזרו לנו לממן את זה. מועצה אזורית, כמו מועצה אזורית מגידו, לא יכולה לבד להרים פרויקט בסדר גודל הזה, ואנחנו זקוקים לעזרה של אנשים טובים שיבואו ויצטרפו אלינו וירימו את החזון המקסים הזה. אנחנו צריכים עזרה להגשים את החלום הזה. וכמה שנגייס יותר תרומות, זה יאפשר לנו באמת לשפר את השירות, לבנות בניין שהוא ברמה יותר גבוהה, להצטייד בציוד יותר טוב, ובכלל, כל סכום שנצליח להביא הוא רק יעשה פה טוב.